טוב חברים, אני קניתי את הדבר הזה מגב 2. נכון, זה ארנק סקוטל. אני קניתי את ארנק סקוטל, שזה כמו לבובו, זה לבלובו, שקוראים לזה לבלובו. לבובו זה הראשון שיוצאים, אבל זה לבלובלו, ובואו נפתח. כמובן שאתם תראו לפניי, יש שאלה. מצא. מצא. אומייגאד! זה אומנם לא מה שרציתי, אבל תסתכלו. מוכנים? אני עכשיו רוצה לראות את הבפנים. אומיי! נכון, זה לא שווה את ה-99 שקל, אבל תסתכלו. אומייגאד, זה משק! אומיי, זה הנדיר, חברים, זה הנדיר. אני לא רציתי את הנדיר, רציתי את הזה עם הקשת שהוא יותר יפה, אבל זה מה שיצא. לא נורא, הוא גם מושלם, תולים אותו על התיק. אני בשוק שזה מה שיצא לי. אתם רוצים לפתוח את הסקיטל השני? בואו נפתח, אני רק אביא אותו. חברים, הסקירה זה, אני קניתי סקוטל אחר באותה אריזה, רק שזה סקוטל אחר. הוא ממש מושלם, אני רוצה כבר להביא אותו ולפתוח. אני הולכת להביא. חברים, הבאתי את הסקיטלס. בלי זה צלי הנדיר. הנדיר זה הכחול לבן. כן, בפנים יש את הפתק שלו. אני רוצה בואו נפתח. פליז צליה, נדיר, הנדיר זה הלבן כחול. נו, יאללה. אתם רואים לפניי. תראי מה קרה פה עכשיו, אני רציתי את הנדיר, את הסקיטל הכחול והלבן, וזה מה שיצא לי חברים. איפה הסקיטל הראשון? אני אחפש אותו, הנה. תראו, זה מה שיצא לי בינתיים. סקיטל הראשון, סקיטל ארנק, אבל מזה הכי התלהבתנו.